בוקר טוב. אנחנו בסימן רש למד ה', נגענו כבר בנקודות האלה, רק נעשה קצת יותר סדר. שוב, על פי הגמרא בברכות, הטור כותב שאסור להתחיל לאכול ולא לישון משהגיע זמן קריאת שמע של ערבית. ולמעשה זה מעורר אצלנו הרבה מאוד שאלות מעשיות. מה, איך מתחילים? למשל, המשנה ברורה כותב כאן, אפילו במוצאי שבת, אומר המשנה ברורה בשם המגן אברהם, יש להיזהר שלא להתחיל אז הסעודה בחצי שעה שלפני צאת הכוכבים. אז בחצי שעה שלפני צאת הכוכבים, לפי המשנה ברורה, צאת הכוכבים זה רבינו תם, אז זה הרבה יותר מאוחר, זה שעה, זה 58 דקות לאחר שקיעה, אז רק צאת הכוכבים, אז חצי שעה לפני זה אומר הרבה זמן אחרי שקיעה, אבל לדידן שצאת הכוכבים היום למשל, וניקח את מוצאי שבת רגיל שלנו, שקיעה היום זה בערך בעשרה לשמונה, צאת הכוכבים, בעצם מעיקר הדין זה 8:10 כבר צאת הכוכבים, 18 דקות, 20 דקות, זה הזמן. אז זאת אומרת שחצי שעה קודם אסור להתחיל לאכול, זאת אומרת שב... 8:10, חצי שעה קודם, זה 7:40, אסור להתחיל לאכול סעודה שלישית. רק רגע, בואו נשאל את עצמנו, כמה מקפידים על זה שלא מגיעים לפני שקיעה, שני שקיעה נוטלים ידיים, מה אתה נוטל ידיים? אסור להתחיל לאכול לפני סעודה, לפני חצי שעה לפני צאת הכוכבים. טוב, אז זה בעניין התחלה. על זה אמרנו שהפתרון של המשנה ברורה בעצם, אם זה דווקא מתפלל בביתו ביחיד, אבל אם מתפלל בציבור, לא חי שינן ויכול להתחיל גם, גם אם זה סמור לצאת הכוכבים, ואם אמר לחברו שאינו לומד שיזכירנו שיתפלל מותר, אז גם יש תזכורת. אז אצלנו למה בישיבה למשל מותר להתחיל סעודה שלישית גם מהאחרים כאלה שמגיעים ברבע לשמונה ונוטלים ידיים לפני שקיעה, מפני שאנחנו סומכים על התפילה בציבור ועל זה שיש מי שיזכיר לנו. אבל מה קורה למשל חייל בודד שנמצא באיזה עמדה ויש לו את הסעודה השלישית שלו, אז הוא צריך ליטול ידיים חצי שעה לפני, יותר מחצי שעה לפני צאת הכוכבים, כלומר כל אחד כל זמן חצי שעה, כי אין מי שיזכיר לו. ואם הוא שם לעצמו שעון מעורר או טלפון שיזכירו לו, לכאורה זה דומה לחבר שיזכיר לו, יותר מזה חבר יכול לשכוח. השעון המעורר, הטלפון, אף פעם לא שוכח. אז נכון שהוא ישאל את עצמו, למה השעון מצלצל? אני אזכיר לעצמו, כן, ודאי שעון מצלצל כדי להזכיר לי שצריך לקרוא קריאת שמע. אז כל הדברים האלה בעצם אנחנו מתגברים על האיסור הזה, בעיקר לאכול. לישון זה יותר בעיה, כי גם השעון המעורר יכול להיות שלא יעיר אותו. אבל חברו יכול כן להעיר אותו, כן. כל זה לכתחילה מה לעשות. השאלה היא בדיעבד. הטור עצמו לא נוגע בשאלה בדיעבד בכלל. הטור לא אומר מה בדיעבד אם התחיל. התחיל באיסור, התחיל בהתר. התחיל בהתר זה יותר מחצי שעה לפני צאת הכוכבים. התחיל באיסור בתוך החצי שעה. אומר הבית יוסף, הבית יוסף והשכנו מעריכים לדבר. כתב המורדכי, אם התחיל אדם לאכול מי שחשיכה קודם תפילת ערבית, צריך להפסיק לקרוא קריאת שמע. אם התחיל בהתר, אינו צריך להפסיק. והר"ן כתב, דממידי דמחייא מדאורייתא כקריאת שמע. כל שהתחיל לאכול, בתר דמת הזמן חיוב ומפסיק, אף על גב, דיק השירות וכו'. זאת אומרת, הפוסקים מחלקים בין, א', התחיל לפני חצי שעה, התחיל בתוך חצי שעה, בין חובה דאורייתא לחובה דרבנן, קריאת שמע דאורייתא, תפילה דרבנן, וממה מביאים ראייה? מביא הר"ן ראייה ממה מקידוש. אנחנו רגילים שאם אדם היה אוכל והולך, לפני כניסת שבת, מה זה אוכל והולך לפני כניסת שבת? כי הוא התחיל ביתר. התחיל, כולנו שמחים, פורס מפה ומקדש. בפורים שיש פורס מפה ומקדש, אז כולם שמחים. בפורים של שנה הבאה, בעזרת השם שנחגוג אותו בשמחה ובתמימות, פורים של שנה הבאה זה יהיה פורים משולש, יום שישי, שבת זה ראשון. שישי בפרזים, שבת זה ראשון בירושלים. אז בשישי נוכל לעשות פורס מפה ומקדש בפורים של שנה הבאה. אבל זה הלכה, פורס מפה ומקדש, אבל יש מחלוקת תנאים, רבי יהודה ורבי יוסי,
האם מפסיקים או לא מפסיקים. כלומר, יש אומרים ש, שרבי יוסי אומר, לא מפסיקים, אז אם לא מפסיקים לקידוש, קידוש הוא בוודאי דאורייתא, אומר הר"ן, מכאן משמע שלא תמיד מפסיקים, מתי לא מפסיקים, אם התחיל ביתר, שורה תחתונה, אם התחיל ביתר, אני קורא רק עוד, זה ואז נסכם, כתב הר"ן בשם הרשב"א, דווקא שער המיון, אבל התחיל לאכול ממש, אינו מפסיק, אף על גבי שביאו החובה, מי הוא לקריאת שמע שהיא מדאורייתא מפסיקים, כדתנא מבטיטין, וכתב הוא ז"ל, כן, דוד אח, מה הוא עושה? קורא אותה בלא ברכותיה, ואחר כך גומר סעודתו, וקורא אותה בברכותיה, ומתפלל, עד כאן לשונו. כלומר, נעזוב את ליל שבת, נלך ליום רגיל. יום רגיל, אומרים הפוסקים, יש חילוק, אם כן, אם התחיל בהיתר, יכול להמשיך אפילו בדאורייתא, אפילו לא חייב להפסיק לקרוא קריאת שמע. אם התחיל באיסור, מפסיק. למה מפסיק? לקריאת שמע. לא מפסיק לתפילה. אז איך הוא עושה? נחלקו הראשונים. הרשב"א אומר, יקרא קריאת שמע תוך כדי סעודה, יפסיק בסעודה, יקרא קריאת שמע וימשיך בסעודתו, ואחר כך יתפלל, וקורא אותה בברכותיה ומתפלל אחר כך עד כאן לשונו. אבל רי כתב, לא יתחיל לאכול וכולי, ואם מתחיל באיסור, כבר חוזר לחגור עצמו ומתפלל תפילת ערבית. וכיוון שיש לומן, כלומר, שיטת הרי, מפסיק לגמרי, מתפלל קריאת שמע וערבית, ואחר כך ממשיך את הסעודה. השולחן ערוך עצמו, רק נראה את ההכרעה, אז אמרנו, אם כן, לכתחילה, לא, אם יש לו אזכורים או מתפלל בציבור, אפשר, או בדיעבד, אומר השולחן ערוך, אסור להתחיל קודם חצי שעה, ואם התחיל לאכול, אחר שהגיע הזמנה, כלומר, בחצי שעה מפסיק וקורא קריאת שמע בלא ברכותיה, כשיטת הרשב"א, וגומר סעודתו, ואחר כך קורא אותה ומתפלל בברכותיה. אבל אומר הרמה, אין צריך להפסיק לתפילה, גם השולחן ערוך בעצם אומר, קורא, מפסיק לקריאת שמע ולא לתפילה. ואם התחיל לאכול, אף על פי שנטל, הרמה מוסיף פה, אף על פי שנטל ידיו, צריך להפסיק. מוכיח, אם, אפילו אם יש שהות הרבה, בכל אופן, מחמרין עלי שיפסיק, הואיל והתחיל באיסור. כל זה, כפי שאמרנו, כן. ואם אין שירות להתפלל, מפסיק אף לתפילה, אז רק פה זה קוריוז שחייבים, אני חייב לקרוא אותו. אם התחיל, אם אין שירות להתפלל, מפסיק אף לתפילה. אומר המשלבוע, מה זה אין שירות להתפלל? אין שירות להתפלל זה אם הוא סמוך לעמוד השחר. ואומר המשלבוע, זה לא רק בסמוך לעמוד השחר, אפילו עומד בתחילת הלילה, רק כשסעודה הזאת תימשך עד עלות השחר, כגון סעודות גדולות בימות הקיץ, שהלילות קצרים, צריך להפסיק מיד בצאת הכוכבים. זאת אומרת, אם הוא מתחיל בימות הקיץ, מתי, כמו היום שקיעה בצאת הכוכבים ב-8 ו-10, הוא התחיל לאכול סעודה גדולה מ-8 ו-10, זה נמשך עד עלות השחר, סעודות שנמשכות עד עלות שחר, ויש חיצים, לא מכיר כל כך, אבל לא אצל 7 ברכות של חסידים, שעושים 7 ברכות, אז חוגגים כל הלילה. טוב, אז בכל אופן אמרתי שנקרא את זה בגלל הקוריוז, שאז אפילו זה צריך להפסיק כבר מתחילת הלילה ולקרוא. בעזרת השם תתקבל נצילותינו וקריאות שמע שלנו באהבה וברצון.